רגע, כבוד הרב. אם אדם עכשיו עולה, יש מצווה גדולה מאוד בתורה, זה מצווה זיכוי הרבים. מה זה זיכוי הרבים? זה אחד שהולך ומזכה את הרבים, מקרב אותם לתורה. הגמרא אומרת, מסכת יומא, בדף פ"ז, הגמרא שם אומרת, אדם שמזכה את הרבים, אם האדם הזה לאחר 120 שנה הוא ייפטר מן העולם, והוא עצמו לא יהיה לו הרבה זכויות, האדם הזה לא ייכנס לגיהנום. למה לא ייכנס לגיהנום? למה? בגלל שהאדם הזה זכת הרבים. למה? בגלל שהאדם הזה עכשיו עזר לאנשים אחרים להתקרב לתורה. אז אם עכשיו ירצו להכניס את האדם הזה עכשיו לדוגמה לגיהנום, לא יכניסו אותו. למה? בגלל שהוא זיקת הרבים. הגמרא אומרת בדיוק מצב גם הפוך. אחד לדוגמה היה אדם שאומר תורה ומצוות פחות או יותר, אבל האדם הזה עכשיו הוא החטיא את הרבים. מה זה החטיא את הרבים? כל דבר שאתה גורם לאנשים שיעשו עבירות, כל העבירות שלהם הכל בא עליך. עכשיו, לאחר 120 שנה, אפילו שתהיה דתי, אפילו שתהיה חרדי, אפילו שיהיה לך זקן, אפילו שתהיה תלמיד חכם כמו משה רבנו, לא תינצל מדין של גיהנום. ולמה? כי כל אלה שהחטאת אותם, כל אלה שאתה גרמת להם לעשות עבירות, הם מקטרגים עליך, הם יגידו רגע, הוא נמצא בגן עדן ואנחנו בגיהנום? הרי אנחנו בגיהנום, למה? בגלל זה שהחטיא אותנו אנחנו בגיהנום. כתוב שהם המשכו אותו מהשערות שלו, והם המשכו אותו איתם ביחד, אפילו אם אין לו זכויות להיות בגן עדן, הוא לא יהיה בגן עדן. למה? כי כל האנשים האלה שהוא החטיא אותם, את כל אלה, כולם מקטרגים עליו. אם הוא עושה מסיבות, הוא עכשיו גורם לאנשים שירקדו ביחד. ואם עכשיו אחד רוקד, בן רוקד עם בת ביחד, זה עבירה שאין כדוגמתה. ואם עכשיו לדוגמה, בגלל המסיבה שהוא עשה, עכשיו פתאום איזה אחד יתאהב באיזה מישהי, בגלל המסיבה, מתאהב בה, הוא עכשיו רק מלטף אותה, הוא מנשק אותה. כל העבירות שהם יעשו אותו זוג הזה, הכל בא על הראש של זה שעשה את המסיבה. אחד שגורם לאנשים שיעשו מסיבות וללכת את כל הדברים האלה, כל העוונות של כל המסיבה, וזה עכשיו לא נגמר, כי העבירות עכשיו ממשיכות, ממשיך וממשיך.